אז אנחנו בעצם רוצים לדבר היום על דפוסים אוטומטיים במוח וקצת על איך אפשר להשתחרר מהם. וחשוב לי להעיד רק למי שלא יודע, גם שיר אמרה את זה, אני חוקרת מוח, אני לא מורה למיינדפולנס, למרות שאני מתרגלת כבר כמה שנים ואני ככה עמוק בתוך התחום, אבל אני לא מורה למיינדפולנס, אני חוקרת מוח. אז אנחנו בעצם נדבר על דפוסים אוטומטיים באמת ממבט המוח ונבין מה קורה ברמה העצבית, כשאנחנו מפתחים דפוסים והרגלים, וגם איך אפשר לעזור למוח שלנו להשתחרר מהם כשהם לא כל כך מיטיבים איתנו, ובסוף אני גם אחבר את זה לעולם המיינדפולנס, ואנחנו נדבר קצת על למה התרגול בעצם, אחד הדברים שהוא עוזר לאנשים לעשות, זה לזהות, קודם כל לזהות ולהיות מודעים לדפוסים האוטומטיים שלהם, ואחרי זה להבין איזה מהדפוסים האלה מיטיבים איתם, ואיזה מהדפוסים האלה מזיקים להם, ולפי זה להחליט מה כדאי לחזק וממה שווה להתעתר. בדקה או שתיים רק לספר לכם על המרכז שבו אני עובדת. אני עובדת במרכז סגול למוח ותודעה בבינתחומי הרצליה. זה מרכז לחקר מוח, הוא שייך שם לבית הספר לפסיכולוגיה. ואנחנו בעצם עושים שלושה דברים עיקריים. הדבר הראשון זה מחקר מוח, כמו שאתם רואים, מעבדה, סטודנטים, מגיעים אלינו נבדקים, אנחנו מחברים אותם לכל מיני מכשירים, חלק מהמכשירים בודקים את הפעילות המוחית שלהם, חלק מהמכשירים מודדים כל מיני מדדים גופניים, ואנחנו בעצם שואלים שאלות שעוזרות לנו להבין איך אנחנו יכולים לשמור על המוח שלנו בריא ולטפח את המוח שלנו באופן מכוון, לאורך כל החיים, כי אנחנו מבינים שאתם יודעים, אנחנו היום לשמחתנו חיים בעולם שבו אנחנו מגיעים לגילאים די מבוגרים, ואנחנו רוצים להגיע לגילאים האלה עם איכות חיים טובה ועם מוח צלול, אז השאלות האלה הן שאלות מאוד חשובות. רגע, אני רואה שאתם כותבים לי שלא לא שומעים כל כך טוב, אז תנו לי רגע לנסות לשפר משהו, אז אני שנייה יוצאת מה... אז היינו במרכז שלנו, כמו שאמרתי, אנחנו עושים מחקרי מוח, שמנסים ללמד אותנו איך שומרים על המוח האנושי, ודרך אגב, כמובן, לא אמרתי, כן, בשבילי זה כמובן, אני רק אגיד שאחד הכלים העיקריים שאנחנו חוקרים זה בעצם מיינדפולנס ככלי לטיפוח המוח ולטיפוח התודעה. הדבר השני שאנחנו עושים זה פעילות בתוך מערכת החינוך הישראלית. יש לנו תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול, ובמסגרת התוכנית הזאת אנחנו בעצם נכנסים לבתי ספר יחד עם השתלמויות שמשלבות ידע מחקר מוח, תרגולי מיינדפולנס ומיומנויות חברתיות ורגשיות, באמת מתוך שאיפה לאפשר לבתי ספר להיות מרחבים שתומכים בהתפתחות המוח, גם של התלמידים וגם של המורים. אז זה אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו עושים, וזה בעצם מה שאני עושה במרכז, אני מעורבת פה בכל התוכניות החינוכיות. והדבר האחרון שאנחנו עושים זה הפצת ידע לקהל הרחב, שוב פעם מתוך אמונה שחקר מוח יכול ללמד אותנו הרבה על הנפש האנושית ועל הפסיכולוגיה האנושית, והידע הזה הוא לא יכול להישאר בתוך האקדמיה, הוא חייב לצאת החוצה לעולם, ובמסגרת הזאת אני עושה הרצאות, כמו עכשיו, אבל יש לנו גם אתר אינטרנט וערוץ יוטיוב ועמוד פייסבוק עם הרבה מאוד תכנים על חקר מוח, שהם כולם תכנים מונגשים בעברית, שקל להבין אותם ולא צריך, רקע מדעי בשביל לקרוא אותם. אז בסוף אני אשים לכם בצ'אט לינקים לאתר שלנו ולפייסבוק שלנו ותוכלו למצוא אותנו שם. וגם ההרצאה הזאת תעלה לשם, אז תוכלו לראות אותה שוב. אוקיי. אז אנחנו מתחילים ואמרנו שהנושא שלנו היום זה בעצם דפוסים אוטומטיים, וחשוב לי לפתוח באמירה מאוד מאוד חשובה, והיא, או שתי אמירות חשובות. קודם כל, אנחנו כבני אדם, רוב הדברים שאנחנו עושים, אנחנו עושים על אוטומט, ואני יכולה לתת לכם איזשהו תרגיל שאתם יכולים לעשות עם עצמכם בשבוע הקרוב, תקחו, תנסו לנהל איזשהו יומן, ולכתוב ביומן במהלך היום כל מיני פעולות שאתם עושים, בסדר? החל מפעולות הכי פשוטות כמו לצחצח שיניים, לאכול ארוחת בוקר, להתלבש, ועד פעולות יותר מורכבות כמו לנהוג, לדבר עם חברים,
לכתוב מאמר, לא משנה, מה שאתם לא עושים במהלך היום, מה שאתם עושים בעבודה, את הניסוח הזה לבדוק כמה מתוך הדברים האלה הם פעולות אוטומטיות, פעולות שלא צריך לחשוב עליהן יותר מדי, פעולות שלא צריך להשקיע בהן יותר מדי קשב ומודעות, ואתם תגלו שאחוזים ניכרים מההתנהגויות שלנו הם אכן התנהגויות אוטומטיות, וזה בכלל בכלל לא צריך להטריד אותנו, כי הדבר הזה מאפשר לנו בעצם להתנהל בעולם בצורה מאוד יעילה, לא יעילה, יעילה, אימיים, בצורה מאוד יעילה, ולייצר התנהגויות מאוד מאוד במהירות, בלי שצריך כל הזמן להשקיע המון המון משאבים קוגניטיביים של מחשבה על כל דבר ודבר שאנחנו עושים. וזה בעצם היתרון של התנהגות אוטומטית, היתרון העיקרי שלה, זה שהיא חוסכת לנו המון המון משאבים קוגניטיביים, כי ברגע שמשהו הופך להיות אוטומטי, ואני לא צריכה לחשוב עליו יותר באופן מודע, אז התודעה שלי פנויה להתעסק בדברים אחרים. וזאת הסיבה שאנחנו מסוגלים לעשות כמה דברים בו זמנית. אנחנו יכולים לנהוג באוטו ולדבר. אנחנו יכולים לחתוך סלט, ובאותו זמן לחשוב על דברים אחרים שלא קשורים בכלל. בסדר? אז היכולת שלנו לנהל הרבה משימות בו זמנית, יושבת על העובדה שחלק מהמשימות האלה אנחנו עושים באופן אוטומטי, אחר פשוט לא היינו מסוגלים להתנהל בעולם, ותכף אני אספר לכם סיפור שממחיש את זה בצורה מאוד יפה. ודבר נוסף, יתרון נוסף של התנהגות אוטומטית, זה שהתנהגות מהירה. ברגע שמשהו מתבצע על אוטומט ולא צריך לחשוב עליו, ולא צריך להשקיע בו משאבים, המוח שלנו עושה אותו הרבה יותר מהר, ולכן גם הגוף שלנו מגיב בצורה הרבה יותר מהירה. ואנחנו רואים את זה, למשל, אצל ספורטאים. ספורטאים מקצוענים, למשל, תחשבו על ספורטאים שמתאמנים לאולימפיאדה, שהשנה כמובן הם די מסכנים, כי ביטלו להם את האולימפיאדה, אני מקווה שיהיה להם הזדמנות שנה הבאה. אבל אם תחשבו על ספורטאי שעובד ומתאמן 4 שנים, בשביל להגיע לאולימפיאדה, ושם יש רגע אחד בזמן שבו הוא צריך להיות בשיא הביצוע שלו, בשיא היעילות שלו, המטרה של כל האימונים, למה ספורטאי כל היום צריך להתאמן שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, המטרה העיקרית זה להביא אותו למצב של ביצוע אוטומטי, ככה שכשהוא ברגע האמת, כשהוא עומד שם נגיד על מגרש הטניס וצריך לתת איזושהי הגשה שתקבע אם הוא יקבל אולימפיאדה, אם הוא יקבל מדליית זהב, או אם הוא אצן שצריך עכשיו לרוץ 100 מטר במהירות הכי, הכי גבוהה שהוא יכול, הוא צריך לעשות את זה בצורה אוטומטית לחלוטין, כדי שזה יתבצע כמה שיותר מהר וכמה שיותר ביעילות, כי ברגע שאנחנו מתחילים לחשוב על מה שאנחנו עושים, זה מעיט אותנו, זה מעיט את קצב התגובה. יש תופעה כזאת אצל ספורטאים שנקראת paralysis by analysis, שזה בדיוק מצב שבו ספורטאי מגיע לרגע האמת, ובמקום להיות מה שנקרא בפלואו, אם אתם מכירים את המונח הזה של הפלואו, להיות באוטומט, לתת לגוף, לעשות את מה שהוא יודע לעשות בלי שצריך לחשוב על זה. אם הם מתחילים לחשוב על מה שהם עושים, התגובות שלהם נהיות יותר איטיות, התגובות שלהם נהיות יותר מסורבלות, ואז הרבה פעמים הם מפשלים, כן? עכשיו תחשבו, 4 שנים התאמנת, אתה הכי טוב במה שאתה עושה, וברגע האמת לא הצלחת לבצע את זה, זאת אכזבה נוראית, ובמקרים האלה באמת זה קורה בגלל שאנשים פשוט מתחילים לחשוב על מה שהם עושים, בלי לתת לדברים לזרום באופן טבעי. אז בואו נגיד תודה על ההתנהגויות האוטומטיות שלנו, וכאמור, כמו שאמרתי, המאפיינים שלהם זה שהן נעשות במודעות נמוכה, אנחנו לא צריכים לחשוב על מה שאנחנו עושים, ובלי הפניית קשב. עכשיו, בשביל להמחיש את העניין הזה של התנהגות אוטומטית וכמה היא חשובה, אני רוצה לספר לכם סיפור אמיתי על איש אמיתי שחי בבריטניה, וקוראים לו איאן ווטרמן, והוא, אני קוראת לו האיש שאיבד את גופו. איאן ווטרמן בגיל 19 חלה באיזושהי מחלה זיהומית, וכתוצאה מהמחלה הזיהומית הזאת הייתה לו איזושהי פגיעה עצבית, שבעצם פגעה ביכולת של המוח שלו לקבל מידע מהשרירים והמפרקים. עכשיו פה אני צריכה שנייה ככה לעצור רגע ולהסביר, שהמוח שלנו בכל רגע נתון מקבל מידע חושי מהשרירים ומהמפרקים של הגוף, וכך הוא בעצם יודע איפה הגוף נמצא במרחב, ומה מצב השרירים ברגע נתון. זה מה שמאפשר למוח לקבל איזושהי תחושת גוף. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי בלי זה אי אפשר להפעיל את השרירים, כמו שצריך, כי המוח לא יודע מה קורה בגוף.
ואצל איאן ווטרמן, והוא לא הבן אדם היחיד בעולם, יש עוד אנשים במצב שלו, איאן ווטרמן כאמור, התקשורת בין המוח לגוף אצלו נעלמה, ומאותו רגע, כמו שקורה לכל האנשים במצבו, הוא בעצם הפך להיות משוקק לחלוטין. הוא איבד את היכולת להפעיל את שרירי התנועה שלו, ובמשך הרבה מאוד חודשים הוא שכב מרותק למיטה בבית חולים סיעודי, איפשהו בבריטניה, והרופאים אמרו לו שהם מאוד מאוד מצטערים, אבל אין להם איך לעזור לו, ושכל האנשים במצבו בעצם נשארים משותקים והופכים להיות סיעודיים לחלוטין, תלויים לחלוטין באנשים אחרים, כי הם פשוט לא מסוגלים לזוז, בגלל שהם בהרבה מובנים איבדו את הגוף שלהם. המוח פשוט לא יודע איפה הגוף נמצא. עכשיו, איאן ווטרמן, איש מאוד עקשן ונחוש, והוא לא הסכים להקשיב לרופאים, והוא כל הזמן אמר לעצמו, אני אחזור ללכת, אני אחזור לזוז, אני חייב למצוא איזושהי דרך לעשות את זה. והוא מתאר, עשו עליו סרט יהודי של ה-BBC, והוא אומר שהוא בעצם שכב במיטה במשך חודשים על גבי חודשים, וניסה ללמד את עצמו את הפעולה האוטומטית והפשוטה של פשוט להתיישב. כן? עכשיו תחשבו על זה רגע, כן? מחר בבוקר כשאתם מתעוררים משנת הלילה, רגע לפני שאתם מתיישבים, תנסו לחשוב מה אתם עושים כשאתם מתיישבים במיטה. מה הגוף והמוח צריכים לעשות כדי להביא אותנו ממצב של שכיבה למצב של ישיבה. אתם תגלו שיש המון דברים שצריך לעשות, כל מיני שרירים שצריך להפעיל וקואורדינציה וכולי, אבל אנחנו עושים את זה באופן אוטומטי לחלוטין, כי כל היכולת שלנו לשלוט על הגוף מבחינה מוטורית הופכת להיות אוטומטית בגיל מאוד מאוד צעיר. אוקיי? אנשים שיש להם פגיעות, כמו איאן ווטרמן, ההתנהגות האוטומטית הזאת בעצם הולכת להם לאיבוד, ואיאן ווטרמן הבין שהוא כבר לא יוכל יותר לזוז באופן אוטומטי, הוא בעצם יצטרך לעשות את הדבר הבלתי יאמן, של לחשוב באופן מודע על כל תנועה ותנועה, ועל כל שריר ושריר בגוף שלו שהוא צריך להזיז, כדי שהוא יוכל לבצע את התנועות האלה, וזה מה שהוא עושה, הוא באמת אומר, אני שכבתי שם במיטה איזה 4-5 חודשים, ומה שעשיתי זה ויזואליזציה, ניסיתי לדמיין במוח איזה שרירים אמורים לעבוד, בשביל להביא אותי ממצב של שכיבה למצב של ישיבה, והפלא ופלא, אחרי חצי שנה של שכיבה במיטה, הוא הצליח לעשות את זה בוקר אחד, אחרי הרבה מאוד מאמץ, הוא הצליח להתיישב, והוא מספר שהוא היה כל כך נרגש מעצם העובדה שהוא הצליח להתיישב, שהוא שכח שהוא צריך לחשוב על השרירים, וברגע שהוא הפסיק לחשוב על השרירים, הוא נפל מהמיטה. אבל זה היה איזשהו באמת רגע של פריצת דרך, והוא לימד את עצמו שוב בהרבה מאוד מאמץ, באמת לשלוט על שרירי הגוף שלו באופן רצוני לחלוטין, והוא בעצם היום מתנהל בעולם כמו בן אדם רגיל, הולך, עובד, עושה כל מה שצריך, אבל תחשבו על כמה זה מדהים, הוא צריך לחשוב בכל רגע נתון על מה שהוא עושה. אז למשל, תראה לכם דוגמה קטנה, כשהוא הולך, הוא חייב להסתכל על הרגליים שלו כדי לראות מה הן עושות, ואז הוא בעצם משתמש בעיניים בשביל לכוון את המוח, איך להפעיל את השרירים. אם תוך כדי זה שהוא הולך, הוא מרים את הראש והוא מפסיק להסתכל על הרגליים, הוא פשוט נופל. כשהוא יושב ומדבר, הוא עושה ג'סטות, כמו שאני עושה ג'סטות עם האדם, אני עושה את זה באופן אוטומטי לחלוטין, אני לא חושבת על זה. הוא יושב ומדבר עם אנשים, עושה ג'סטות, הוא צריך לחשוב על כל התנועות האלה, כן? עכשיו שוב פעם, תדמיינו איזה מאמץ מחשבתי הוא צריך להשקיע בשביל לעשות את הפעולות הכי פשוטות של ללכת, לשבת, לשכב, לקום, שאנחנו עושים באופן אוטומטי לחלוטין, וזה באמת משהו מדהים, כן? האיש הזה, יש לו כוח רצון אדיר, יש לו יכולות קוגניטיביות מדהימות, ועובדה שזה כנראה מאוד מאוד קשה, כי נכון להיום הוא הבן אדם היחיד עם הפגיעה הזאת שהצליח ללמד את עצמו ללכת מחדש. אז בואו נגיד תודה על היכולת של המוח שלנו לייצר דפוסים אוטומטיים, אחר באמת היה לנו מאוד מאוד קשה להסתדר. אני אתן לכם דוגמאות לדברים שאנחנו עושים על אוטומט, חלק מזה כבר נתתי דרך הסיפור, אז קודם כל, כל המיומנויות שלנו, מה שנקרא בז'רגון הפסיכולוגי למידה פרוצדורלית, כל המיומנויות המוטוריות שלנו, הליכה, טיבה, רכיבה על אופניים, נהיגה, להשתמש בסכין ובמזלג, לתקתק במקלדת, להחזיק את הטלפון, כל הדברים האלה, אנחנו לא נולדים עם היכולות האלה, כן? אנחנו לומדים אותם במהלך החיים, אבל ברגע שאנחנו מגיעים לאיזושהי רמה של מיומנות, זה נהיה אוטומטי לחלוטין. תחשבו על המיומנות שלכם בשיעור הנהיגה הראשון, כמה זמן לקח לכם להתניע את האוטו, כמה זמן לקח לכם להכניס להילוך ראשון, כמה זמן לקח לכם לעשות פנייה שמאלה,
ותחשבו כמה זמן לוקח לכם לעשות את הדברים האלה היום. כמובן שהיום זה לוקח שברירי שנייה, ואתם לא צריכים אפילו לחשוב על זה, זה אוטומטי לחלוטין. זה דוגמה לכל מיני אוטומטים שקשורים יותר ליכולות התנועה שלנו. ויש עוד סוג של אוטומטים שהם רלוונטיים מאוד לדפוסי מחשבה ודפוסים רגשיים, וזה כל העולם של מה שנקרא למידת גירוי תגובה, שידועה לרוב האנשים כהתניה קלאסית. מה זה התניה קלאסית או מה זה למידת גירוי תגובה? זה איזושהי למידה שאנחנו לומדים במהלכה, שכשיש גירוי מסוים, אנחנו צריכים לבצע תגובה מסוימת, אוקיי? עכשיו, התגובה הזאת יכולה להיות איזושהי תגובה של התנהגות. למשל, אם אני רוצה, אני עומדת ברמזור והאור מתחלף מאדום לירוק, באותו רגע באופן אוטומטי אני אלחץ על הגז ואני אתחיל לנסוע, בסדר? כי למדתי בהתניה שירוק זה ללחוץ על הגז ואדום זה ללחוץ על הברקס ולעצור, אני כבר לא צריכה לחשוב על זה. אבל הדבר הזה רלוונטי, כמו שאמרתי, גם לדפוסים רגשיים ומחשבתיים, ואני אומרת את זה כי הרבה פעמים שאני מדברת עם אנשים על התניה קלאסית, אז מתייחסים לזה כאיזה סוג של למידה נורא נורא בסיסית, משהו שרלוונטי אולי רק לבעלי חיים, ואנחנו כבני אדם, אנחנו יצורים המתוחכמים והאינטליגנטים האלה, אנחנו כאילו משוחררים מהתניות, זה כמובן אשליה, כי אני חושבת שרוב העולם הרגשי והמחשבתי שלנו ברמה של הדפוסים האוטומטיים, זה משהו שנוצר כתוצאה מכל מיני התניות שאנחנו עוברים במהלך החיים שלנו, ודרך אגב, גם ההתנהגות שלנו כל הזמן מעוצבת על ידי התניות קלאסיות. כל עולם החינוך מבוסס בעצם על הדבר הזה. רק להגיד שאתם רואים פה למטה כמובן את איוון פבלוב, שהוא היה החוקר הרוסי שגילה את התופעה הזאת שנקראת התניה קלאסית, עם הניסויים המפורסמים שלו של הכלבים, שהיו משמיעים להם צליל של פעמון, ואחרי זה נותנים להם חתיכת בשר, ומהר מאוד הם למדו שכשהם שומעים את הפעמון, הם לא למדו, כן, הם למדו, וזה נעשה אוטומטי, שכשהם שומעים את הרעיון, הם מתחילים לרייר, כי המוח שלהם למד לקשר בין פעמון לאוכל. בתגובת הריור, זה איזושהי הכנה לנתח הבשר שהולך להגיע. אז פבלוב אומנם חקר את זה בכלבים, בהתנהגויות פשוטות יחסית, אבל כמו שאמרתי, גם אנחנו כבני אדם, הרבה מהתגובות הרגשיות שלנו, הן לחלוטין התנאיות קלאסיות. אני אתן לכם סתם איזושהי דוגמה, נגיד שאתם עובדים באיזשהו מקום עבודה, ויש שם מישהו שעובד איתכם, ויום אחד נכנסתם איתו לאיזושהי מריבה איומה ונוראה, והיה איזשהו פיצוץ, ואתם נורא התעצבנתם, משהו מאוד מאוד חמור, בסוף זה נגמר, אתם הולכים הביתה, עוזרים למחרת לעבודה, רואים את הבן אדם הזה, הוא לא צריך אפילו לפתוח את הפה, אתם רואים אותו, ישר אתם מתחילים להתעצבן. יום למחרת מגיעים למשרד, רואים אותו, שוב פעם, רק אתם רואים אותו, הוא לא צריך להגיד כלום, אתם כבר מתחילים להתעצבן, לאט לאט הדבר הזה ילך ויעמיק, ובפעם הבאה, עוד לפני שתגיעו למשרד, אתם רק מספיק שתחשבו עליו ואתם תתחילו להתעצבן. וזה לגמרי התניה, בסדר? אתם למדתם לקשר את הבן אדם הזה עם איזושהי חוויה לא נעימה של מריבה או של כעס, עכשיו נוצרת התניה קלאסית, וכל מחשבה על הבן אדם הזה ישר מעוררת כל מיני תגובות רגשיות אוטומטיות, אוקיי? וכמו שאמרתי, הדבר הזה מעצב את העולם הרגשי שלנו ממש ממש כל יום, ושוב, אני אתן לכם עוד שיעורי בית, יכולים לך את זה ללכת ולחשוב על כל מיני תגובות רגשיות שמתעוררות אצלכם באופן אוטומטי לגירויים, ולראות כמה באמת מתוך הדבר הזה זה התניות, זה לא משהו שאנחנו חושבים עליו באופן מודע וקוגנטיבי, זה מתעורר מעצמו. עכשיו, ברגע שההתנהגויות האוטומטיות שלנו משתרשות מספיק עמוק, אז אנחנו מתחילים לקרוא להם הרגלים, בסדר? לכולנו יש הרגלים, ושוב פעם, הרגלים האלה יכולים להיות הרגלים של התנהגות. אני, כשאני יוצאת מהמקלחת, אני תמיד מנגבת עם המגבת בדיוק באותה צורה ואותו מספר פעמים, בסדר? אבל הרגלים זה לא רק התנהגות, הרגלים זה גם מחשבות, הרגלים זה גם רגשות, וחשוב להבין שהרגל, הרגל במקור היה איזושהי התנהגות שעשינו אותה בשביל להשיג מטרה מסוימת, בסדר? אבל ברגע שההרגל הופך להרגל, אני כבר עושה אותו בגלל שזה מה שעושים, לא בשביל איזושהי מטרה. אני אתן לכם דוגמה מחולדות, ואחרי זה אני אראה לכם שאנחנו כבני אדם, אנחנו לא כך רחוקים מהחולדות ברמה הזאת. אז אתם רואים בתמונה חולדה, שנמצאת בתוך מין מתקן מיוחד כזה, ויש שם דוושה, והחולדה הזאת לומדת שכל פעם שהיא לוחצת על הדוושה, היא מקבלת אוכל.
אז מכניסים אותה לכלוב הזה, ובהתחלה היא רעבה, אז יש לה מוטיבציה, אז היא הולכת, והיא לוחצת על הדוושה, אוכלת, לוחצת על הדוושה, אוכלת, לוחצת על הדוושה, אוכלת, ולאט לאט נוצר, קודם כל היא מבינה שהדוושה, לחיצה על הדוושה מובילה לאוכל, ולאט לאט הדבר הזה הופך להיות הרגל. עכשיו, איך אני יודעת שהוא הופך להיות הרגל? אני לוקחת את החולדה הזאת, ואמרת לכם, היא נורא רעבה. ואז אני מכניסה אותו לקופסה, היא תרוץ לדוושה והיא תלחץ עליה בשביל לאכול. זאת התנהגות מכוונת מטרה. אני רעבה, אני רוצה להפסיק להיות רעבה, אני הולכת ללחוץ על הדוושה בשביל להשיג את המטרה הזאת. זה מאוד מאוד הגיוני, נכון? עכשיו אני אקח את החולדה הזאת, ואני אאמן אותה שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם. אני אעשה לה המון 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 ימים של ללחוץ על הדוושה לקבל אוכל, ללחוץ על הדוושה לקבל אוכל, עד שהדבר הזה הופך להיות הרגל. ואז תראו את האבסורד, אני לוקחת את החולדה הזאת, ולפני שאני מכניסה אותה לתוך הקופסה הזאת, אני נותנת לה לאכול את האוכל שהיא הכי אוהבת, והיא אוכלת ואוכלת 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 עד שהיא מפוצצת. עכשיו אני מכניסה אותה לתוך מכניסה אותו לתוך הכלוב. מה לדעתכם היא עושה? היא לא רעבה, היא כבר מפוצצת. מה היא עושה? לוחצת על הדוושה. הולכת ולוחצת על הדוושה. עכשיו, למה היא לוחצת על הדוושה? לא כי היא רעבה, אני יודעת שהיא לא רעבה. הרגע עשיתי לה ארוחת מלחים והיא מפוצצת לחלוטין. היא לוחצת על הדוושה כי דוושה זה משהו שלוחצים עליו, אוקיי? וזה בדיוק העניין של הרגל. ועכשיו שוב, אנחנו אומרים, טוב, אנחנו לא חולדות, אנחנו לא מסתובבים בעולם, אנחנו לא כאלה קלים למניפולציה וכו', אבל גם אנחנו, הרבה מההתנהגות הרגליות שלנו, אנחנו לא עושים אותן בשביל להשיג מטרה, אנחנו עושים אותן, כי זה מה שעושים, כן? זה המהות של ההרגל. אז אני אתן לכם לדוגמה, בגלל זה שמתי פה את התמונה של רמזור, נגיד שאתם גרים באיזשהו מקום, ואתם רגילים לנסוע הביתה, וכל פעם שאתם מגיעים לרמזור הזה, אתם צריכים לפנות ימינה בשביל להגיע הביתה. ואתם ככה עושים כל יום, כל יום, כל יום, הפנייה ימינה הופכת להרגל. עכשיו, איך אני יודעת שהיא הופכת להרגל? כי עכשיו עברתם דירה, וברמזור הזה אתם צריכים עכשיו להתחיל לפנות שמאלה. ואתם עומדים שם ברמזור, ופתאום מישהו מתקשר אליכם ואתם עסוקים בשיחה, לאן אתם תפנו? ימינה. ימינה, נכון, לקחת דוגמה, נפתוחתם גם, אתם תפנו ימינה, אבל אתם אמורים לפנות שמאלה, הבית שלכם בצד שמאל, והמטרה שלכם זה להגיע הביתה. אבל הפנייה ימינה, אתם לא עושים אותה בשביל להגיע הביתה, אתם עושים את הימינה, כי בפנייה הזאת פונים ימינה, אוקיי? אז זה הרעיון באמת של הרגל, שהוא כבר לא נעשה למען מטרה, והבעיה בעצם מתחילה עם הרגלים, כשהרגלים האלה הופכים להיות הרגלים שלא משרתים אותנו. יש המון המון הרגלים, שאני קוראת להם הרגלים מיטיבים, שאלה הרגלים שמשרתים אותנו בחיים, אלה הרגלים שמקדמים אותנו למטרות חשובות, והרגלים שעוזרים לנו להשיג דברים. אבל לצערנו, הרבה מההרגלים שלנו, באיזשהו שלב כבר מפסיקים לשרת אותנו, כי משהו בעולם משתנה, כי המציאות כבר לא רלוונטית יותר. והבעיה היא שברגע שההרגל כבר הפך להיות הרגל, גם אם הוא לא משרת אותי יותר, יהיה לי נורא נורא קשה להיפטר ממנו. עכשיו, אם זה רק לפנות שמאלה במקום לפנות ימינה ברמזור, זה לא סיפור גדול, כן? אני אעשה סיבוב ואני אתקן את עצמי. אבל אם למשל ההרגל הזה זה לעשן, הרגל שמזיק לי, אנשים שמעשנים, יודעים שסיגריות מזיקות, בוודאי שהם יודעים, אוקיי? הרבה מהם נורא רוצים להפסיק לעשן, הם לא מצליחים, למרות ששוב, ברמה הקוגנטיבית, הם מבינים שהדבר הזה פוגע בהם ובבריאות שלהם, אבל זה הרגל, זה מה שהמוח רוצה לעשות, ומאוד קשה לשבור את זה. אתם דוגמה מהעולם שלי, ואתם תראו שאני לגמרי כמו החולדות האלה שלוחצות על דוושות, אני נורא אוהבת מתוקים. זאת אחת החולשות שלי. ואם יש איזושהי ארוחה משפחתית, הולכים למסעדה, מסעדה פחות, כן? אבל נגיד ארוחה משפחתית, מביאים עוגה, סיימתי את הארוחה, אני מפוצצת, אני לא רעבה יותר. אני לוקחת חתיכת עוגה, כי אני אוהבת קינוחים וזה מתוק. אכלתי את חתיכת עוגה, אני כבר ממש לא רעבה, וברמה שאני לא רעבה שכבר שוב מתפוצצת לי הבטן, אבל מה אני עושה? אני שולחת יד ואני לוקחת עוד חתיכה מהעוגה, כי זה הרגל, אוקיי? עכשיו, אני יודעת שכשאני יושבת שם, שזה לא טוב לי, אני יודעת שזה משמין, אני יודעת שאם אני אוכל עוד חתיכת עוגה, אני ארגיש אחרי זה לא טוב, ואני יודעת שאחרי זה גם יהיו לי כל מיני מחשבות מאוד שיפוטיות לגבי עצמי, של הנה שוב פעם התפוצץ, ועכשיו את מרגישה לא טוב, ובא לך להקיא, כן, לא, אני לא מגיעה לכאלה מצבים, כן, אתם מכירים את הרגשה הזאת שמפוצצים, ו... המחשבה הזאת של פעם הבאה אני לא אתן לזה לקרות, והנה שבוע אחרי זה שוב ארוחה משפחתית, מביא מוגה, ומה קורה? ברור שאני שוב פעם עושה את זה, ואז אני שוב כועסת על עצמי, אני אומרת לעצמי, כמה פעמים את צריכה לעשות את זה, עד שתלמדי לא לעשות את זה? זה בדיוק ההרגל,
ואני בטוחה שכל אחד מכם יכול עכשיו לחשוב על כל מיני הרגלים כאלה בחיים שלו, שהוא אמר לעצמו 1,000 פעמים שהוא לא יעשה את זה, והוא ממשיך לעשות את זה, כן? בין אם זה מישהו שמעצבן אותי, ואני אמרתי לעצמי 1,000 פעמים שאני לא אתפרץ עליו, ואני ממשיכה להתפרץ עליו, או לא משנה, כל הרגל שתרצו שלא משרת אותנו יותר. אז עכשיו, בשביל שלא נהיה כאלה שיפוטיים כלפי עצמנו, כי שיפוטיות עצמית זה לא כל כך טוב, אני רוצה להסביר לכם מה קורה במוח כשאנחנו מייצרים הרגלים, כדי שנבין למה כל כך קשה לנו להיפטר מההרגלים האלה, וכדי שכשנאבק בהרגלים האלה, שוב, נוכל להיות קצת יותר בחמלה עצמית, כי השיפוטיות הרבה פעמים היא לא כך עוזרת להיפטר מהרגלים, היא רק הופכת אותם ליותר חמורים, כי היא מכניסה אותנו למצוקה. אז אני רוצה לדבר איתכם על שינויים מוחיים שמסבירים בעצם רכישה והעמקה של הרגלים, ובשביל זה אני מציגה לכם פסיכולוג בשם דונלד הב, כבר לא בחיים יותר, אבל פסיכולוג אמריקני, פעל בארצות הברית בזירה המחקרית בשנות ה-60 וה-70, אולי אפילו קצת לפני, והוא מאוד התעניין בתהליכים של למידה. מאוד מאוד עניין אותו לדעת מה קורה בתוך המוח כשאנחנו רוכשים ידע ולומדים. דרך אגב, הזכרתי קודם את פבלוב, דונלד הב מאוד מאוד התרשם מהמחקרים של פבלוב, ומאוד עניין אותו לדעת מה משתנה במוח של הכלבים שמאפשר להם להתחיל לרייר כשהם שומעים, רגע, יש פה יטוש, הרגתי אותו, כשהם שומעים צליל של פעמון, אוקיי? אז בעצם רוצה לחקור את התהליכים האלה, והוא ניסח איזשהו חוק ב-1949, שהיום נקרא חוק הב, והחוק שלו באנגלית, בצורה פשטנית קצת, אומר Cells that fire together, wire together. אני מתרגם את זה לעברית, תאי מוח שעובדים או יורים ביחד, יורים זה אומר שמייצרים פעילות חשמלית, אז תאי מוח שעובדים ביחד מבחינה חשמלית, החיוותים או החיבורים ביניהם הולכים ומתחזקים. אז אם פה בתמונה יש לי שני תאי מוח, ויש ביניהם קשר, ועכשיו התאים האלה עובדים ביחד בצורה מתואמת, שוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם, הקשר ביניהם ילך להתחזק, זאת אומרת שהיכולת שלהם להפעיל אחד את השני תלך ותתחזק, והסבירות שהם יעבדו ביחד הולכת ועולה. וככה בעצם נוצרת לנו במוח איזושהי רשת של תאים שהם מחוברים נורא נורא חזק אחד לשני, והם עכשיו מייצגים איזשהו ידע שרכשתי על העולם. עכשיו, אם נחשוב על הרגל, ואנחנו כבר יודעים את זה אחרי ההקדמה ארוכה שעשיתי לכם, מה זה הרגל? הרגל זה התנהגות שאנחנו עושים אותה שוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם. עכשיו, זה לא משנה אם ההתנהגות הזאת זה לרכב על אופניים, להרגיש איזשהו רגש מסוים כלפי בן אדם, או לחשוב איזושהי מחשבה כל פעם כשקורה לי משהו. כל עוד האירוע הזה חוזר על עצמו, התאים במוח שאחראים לאירוע הזה, הם פשוט עובדים, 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 עובדים. הקשרים ביניהם הולכים ומתחזקים, והנה, נוצר לי הרגל. בסדר, זה הבסיס המוחי. אז אם אנחנו מסתכלים על זה ברמה הסכמטית, אז הנה יש לי פה רשת של תאי מוח. בסדר? כל עיגול כחול כזה זה איזשהו תא, והקווים השחורים זה החיבורים ביניהם. וכרגע הרשת הזאת, הקשרים פה הם חלשים, היא לא מייצגת שום דבר, התאים האלה עוד לא למדו לעבוד ביחד. ועכשיו אני נחשפת לאיזשהו גירוי ומבצעת איזושהי תגובה. ששוב פעם, חשוב לי להדגיש, התגובה הזאת יכולה להיות התנהגות, אבל התגובה הזאת יכולה להיות גם רגש שמתעורר או מחשבה. כן? תגובה זה גם יכול להיות משהו מנטלי, זה לא חייב להיות משהו פיזי בעולם. אז נחשפתי לגירוי, עשיתי תגובה. עכשיו אני נחשפת שוב פעם לגירוי הזה, עוד פעם עושה את התגובה, ושוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם, והנה תאי המוח שמופעלים כבר מתחילים להתחזק, אוקיי? עכשיו, לאורך זמן, המוח שלנו עושה מה שנקרא מיצוק, מיצוק מהמילה מוצק, באנגלית זה נקרא קונסולידציה. מיצוק זה בעצם לקחת ידע שרכשתי ולחוות אותו במוח בצורה כזאת שהוא נשאר איתי לטווח רחוק. ככה בעצם נוצרים זיכרונות. אנחנו מדברים פה בעצם על תהליך של יצירת זיכרונות. בסדר? אז הקשרים האלה הולכים ומתמצקים, הולכים ומתחזקים, ובסופו של דבר, אם אני חזרתי מספיק פעמים על התגובה כתוצאה מחשיפה לגירוי, נוצרת לי רשת מאוד מאוד חזקה, שהיא כבר הופכת להיות הרגל. כן, הרשת הזאת, עכשיו, כל פעם שאני נתקלת באיזשהו גירוי, הרשת הזאת באופן אוטומטי תתחיל לפעול, והיא תוציא ממני באופן אוטומטי איזושהי התנהגות
איזושהי מחשבה, איזשהו רגש, בין אם אני רוצה ובין אם אני לא רוצה, כי העניין הוא פה שהקשרים האלה הם כבר כל כך חזקים, שזה הופך להיות סוג של ברירת מחדל, זה משהו שמתעורר עוד לפני שאני באופן מודע בכלל קולטת מה קורה. עכשיו, אני בטוחה שאתם כולכם יכולים להזדהות עם החוויה הזאת, שלפעמים יוצאת מאיתנו איזושהי התנהגות, ושנייה אחרי שהיא יוצאת מאיתנו, אנחנו כאילו עוצרים ואומרים, מאיפה הדבר הזה הגיע? אני לא רציתי להתנהג ככה, אבל זה התפרץ, לא יכולתי לשלוט בזה, כן? וזה פשוט אומר שבאותו רגע עבדו במוח רשתות כל כך חזקות, שההתנהגות הזאת התעוררה בצורה מאוד מהירה ומאוד יעילה, זה האוטומט. והאזורים הגבוהים של המוח שאמורים להגיד, רגע, שנייה, לעצור, לחשוב, להירגע, לנשום עמוק, האזורים האלה עוד לא הספיקו לך להידלק, והדבר הזה יצא, אוקיי? זה הבסיס המוחי של כל הסיפור. אם אתם רוצים מטאפורה לכל העניין הזה, אז תחשבו על הקשרים בין התאים במוח כשבילים, וכל עוד הקשרים האלה הם חלשים, זה כמו שביל איזים כזה, כן? אתם רואים פה מין שביל דהוי כזה, הוא שביל מאוד שטחי, בקושי רואים אותו, אבל עכשיו אם יתחילו לבוא אנשים וללכת בשביל הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, השביל הזה יהפוך להיות אוטוסטרדה. וההרגלים שלנו זה בעצם אוטוסטרדות בתוך המוח שמחברות בצורה מאוד חזקה בין אזורים שמוציאים מאיתנו את כל הדפוסים האלה, שחלקם דפוסים טובים וחלקם דפוסים פחות טובים, בסדר? וזה חשוב לי להדגיש, כן, לזכור תמיד שהתנהגות אוטומטית והרגלים, יש לזה תפקיד בחיים שלנו, אנחנו לא יכולים, לא היינו יכולים להתנהל בעולם בלי הדבר הזה, רק השאלה היא לאן זה לוקח אותנו, בסדר? האם ההרגלים והאוטומטים משרתים אותי, או ההרגלים והאוטומטים תוקעים אותי ופוגעים לי. ועכשיו, לשאלת השאלות, איך אנחנו מפסיקים את המעגל האכזרי הזה, כן? איך אנחנו קצת לומדים לשחרר או להחליש את האוטומטים האלה, ופה אנחנו מתחילים לדבר על אזורים של שליטה ובקרה, אוקיי? חשוב לי להגיד, אם אתם מסתכלים פה למטה בתמונה, זה מוח אנושי, האזורים שהקפתי בעיגולים כחולים, אני לא אכנס לשמות שלהם כי זה לא כזה משנה, אבל האזורים שסימנתי בעיגולים כחולים, אזורים שנקראים אזורים תת-קורטיקליים, זאת אומרת, זה אזורים שהם לא חלק מקליפת המוח, הם אזורים יותר עמוקים, והם הרבה פעמים האזורים שמייצרים את ההתנהגות האוטומטית, את הדחפים שפורצים החוצה בלי שאנחנו מסוגלים לנהל אותם. ואילו בצבע אדום הקפתי לכם את קליפת המוח, ובעיקר את החלקים הקדמיים, האזורים של המצח. ואלה בעצם חלקים שהתפקיד שלהם זה לעשות שליטה ובקרה. באנגלית זה נקרא Executive Control. בעברית קוראים לזה הרבה פעמים תפקודים ניהוליים, אני לא יודעת אם שמעת את המונח הזה, תפקודים ניהוליים. אלה תפקודי שליטה ובקרה. אז אלה בדיוק האזורים שאמורים לעשות מה שאמרתי קודם, אלה האזורים שאמורים לגרום לנו להיות מסוגלים לעצור, לחשוב על מה שאנחנו עושים, לשאול את עצמנו, האם ההתנהגות הזאת מכוונת אותי למטרה, ואם לא, אז איך אני עוצר אותה, בסדר? ולכן חשוב לדעת שהאזורים האלה בעצם עובדים דרך איניביציה. התפקיד של האזורים האלה זה, שוב, אני עושה את זה קצת בפשטנות, אבל זה אמיתי, זה נכון. התפקיד של האזורים הקדמיים האלה זה לאפשר לנו לעצור. כי בשביל, וזה מאוד חשוב, כן, בשביל לצאת מהתנהגות אוטומטית, אנחנו חייבים קודם כל לעצור ולהיות מודעים לזה שההתנהגות הזאת עוד רגע הולכת לצאת החוצה. שוב, כי תזכרו שאמרנו, אוטומט זה משהו שיוצא בלי מודעות ובלי קשב, וכדי להפסיק את הדבר הזה צריך שנייה לעצור, להפנות קשב למה שקורה, לשים לב למה שקורה, ואז נוצר לי איזשהו מרווח בין גירוי לבין תגובה, בסדר? נפתח לי שם איזשהו אזור שבו אני יכולה שנייה לנשום עמוק, שנייה לספור עד 10, שנייה לשאול את עצמי, האם אני באמת רוצה עוד חתיכת עוגה? האם אני באמת רוצה עכשיו להוציא סיגריה? אני לא, כי אני לא מעשנת, אבל אם אתם מעשנים, בסדר? האם אני באמת רוצה להתפרץ על הסטודנט הזה שמעצבן אותי, כי הוא הגיע באיחור לשיעור, לא אמיתי, לא קרה אף פעם בשיעורים שלי, בסדר? אבל זה העניין, כן? להיות מסוגלים שנייה לעצור, לשים לב שהאוטומט עוד רגע הולך להתפרץ,
ולחשוב האם אפשר גם אחרת. עכשיו, הדבר הזה הוא קשה בצורה בלתי רגילה, כי האוטומט הוא נורא מהיר, ואנחנו לא רגילים לעצור, אוקיי? ופה אני קצת מתחילה לחבר את זה לעולם של המיינדפולנס. חלק ממה שמיינדפולנס מלמד אותנו לעשות זה לעצור ולהפנות את הקשב פנימה או החוצה, לא משנה, זה תלוי איזה תרגול אתם עושים, אבל להפנות את הקשב פנימה למה שקורה אצלי ברגשות ובמחשבות, או להפנות את הקשב החוצה ולשים לב למה שקורה מסביבי. וברגע שאני עושה את ההפניית קשב הזאת, אני בעצם מעיטה את הכל, אני מאפשרת שנייה למוח שלי להבין מה קורה, להדליק במרכאות את אותם אזורים של שליטה ובקרה, ולשאול את עצמי מה אני עושה עכשיו. האם אני נסחפת עם האוטומט, או שאני בוחרת דרך פעולה אחרת, אוקיי? זה כל הסיפור. אם אתם שואלים אותי, כל הדברים שאנחנו מרוויחים ממיינדפולנס, גם הדברים ברבדים המאוד עמוקים שהתרגול הזה נותן, מתחילים פשוט מהיכולת לעצור, ששוב פעם, זה לא פשוט. זה כאילו פשוט, זה ממש ממש לא פשוט, כי שוב פעם, אנחנו רגילים להיות באוטומט, רגילים להיות ככה בתוך הזרימה היומיומית, וההרגל הזה של הצירה הוא הרגל שהוא לא כל כך, לא כל כך פשוט לנו. ולכן אנחנו צריכים, בשביל שהוא יהפוך להיות הרגל, צריך לתרגל אותו, כדי שהוא יהפוך להיות סוג של אוטומט, בסדר? אני טיפה קופצת קדימה, פה רק רציתי להרשים אתכם ולהראות אתכם, להראות לכם איזה יוס של קורטקס פרונטלי יש לנו. כל האזורים פה שצבועים בכחול ובירוק, אלה בעצם אזורים של שליטה ובקרה, אלה האזורים שמנהלים משאבי קשב, שעוזרים לנו להיות במודעות למה שקורה בתוכנו ומסביבנו, והם אלה בעצם שעושים איניביציה ואומרים לנו שנייה לעצור, לנשום עמוק, לספור עד 10, לא להתפרץ, לא לקחת עוד חתיכת עוגה, לא להוציא סיגריה מהקופסה, לא לחוס על הסטודנט שמאחר לשיעור בפעם האלף, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? עכשיו, שואלים אותי שאלה לגבי הלולאות האלה של ההרגלים, אז אני אענה עליה, תכף אתם תראו שיהיה לי ממש שקף עם תרשים זרימה יפה שמסביר את כל, את כל הסיפור הזה, אוקיי? אז רק איזשהו סיכום של מה שאמרתי עכשיו, אותם אזורים קדמיים של הקורטקס נקראים אזורים פרפרונטליים, אלה אזורים שבאמת עוזרים לנו לספור עד 10, כמו שאומרים בשפה העממית, כן? אז לבצע איניביציה, איניביציה זה לעצור, להתגבר על דחפים התנהגותיים, זאת אומרת להפחית התנהגות אימפולסיבית, זה בדיוק העניין של הביסות, של רגשות, של התנהגות, של מחשבות. זה עוזר לנו להיות גמישים מבחינה קוגנטיבית והתנהגותית, כי התנהגות אוטומטית היא לא גמישה, התנהגות אוטומטית תמיד הולכת לכיוון אחד, זה ההגדרה של אוטומט, ברגע שאנחנו יוצאים מהאוטומט, אנחנו יכולים להיות גמישים, אנחנו יכולים לשנות התנהגות, אנחנו יכולים להבין שיש לנו גם אופציות אחרות, כי כשאנחנו בתוך האוטומט, זה נראה לנו כאילו שזאת הדרך היחידה, אבל זה לא הדרך היחידה. חשוב, כשאנחנו מפעילים את האזורים האלה של השליטה והבקרה, אנחנו מסוגלים לחשוב על התוצאות של המעשים שלנו, בסדר? התנהגות מכוונת מטרה, חשיבה לטווח רחוק, להבין שאם אני עושה א', יקרה ב', אז אולי כדאי שאני אעשה משהו אחר, כי אולי ב' מזיק לי. דרך אגב, לא רק לי, כמובן, גם לאנשים אחרים מסביבי, כן? האוטומטים שלנו, לא רק אנחנו סובלים מהם, גם אנשים מסביבנו הרבה פעמים סובלים. ולכן אלה אזורים שהם מאוד מאוד חשובים. ופה אני אגיד שדיברנו על הפלסטיות המוחית בהקשר של דונלד הפ, כן? ראינו איך נוצרים ההרגלים במוח, וכשם שאנחנו יכולים לייצר הרגלים שלא מיטיבים איתנו, אנחנו יכולים להשתמש באותם מנגנונים מוחיים כדי לייצר הרגלים מיטיבים, כדי לייצר אוטומטים חיוביים, והאזורים הפרונטליים, אותם אזורים של שליטה ובקרה, עוזרים לנו לעשות את זה, כי אם אני מצליחה לעצור ולבחור באיזושהי דרך פעולה חלופית שהיא יותר טובה בשבילי, אז הנה התאמנתי, במה התאמנתי עכשיו? התאמנתי עכשיו בלצאת מהאוטומט. ועכשיו אם אני אצליח לשחזר את הדבר הזה שוב ושוב ושוב, אז אני יוצרת במוח בעצם שבילים חדשים, אני יוצרת במוח אוטומטים חדשים, שבתקווה הם לוקחים אותי למקום יותר טוב, כן? אז במקום, אם אני רוצה להיגרם לישון, אז כל פעם שנורא נורא בא לי לעשן, אני מלמדת את זה, במקום לעשן, להרים טלפון לחברה הכי טובה שלי, כדי שהיא תעזור לי, נגיד, לא להיכנע לדחף, אוקיי? אז גם זה בסופו של דבר יכול להיות סוג של אוטומט, אבל זה אוטומט שעוזר לי. עובר לי לקבל תמיכה, עוזר לי להפסיק הרגלים וכו'.
כמובן, כמו שאמרתי קודם, זה לא פשוט, זה דורש הרבה מאוד תרגול ואימון וקשב ומודעות, אוקיי? ומה שעוד חשוב לי להגיד, זה שצריך לזכור שבמוח שלנו, בדרך כלל, מרגע שנוצר איזשהו הרגל, איזשהו אוטומט, גם אם אנחנו נפתח הרגל חדש, ההרגל הישן הוא לא נעלם, אנחנו לא מוחקים אותו לחלוטין, הוא יכול להיחלש קצת מבחינת הקשרים העצביים, כי אני בעצם בונה מעקף, אני בונה כביש חדש, אבל הוא נשאר שם והוא יכול לחזור. והרבה פעמים האוטומטים המזיקים שלנו חוזרים כשאנחנו במצבי מצוקה. כי כשאנחנו במצבי מצוקה, קשה לנו לנהל את הקשב שלנו, ואם קשה לנו לנהל את הקשב שלנו, אנחנו נופלים בחזרה להרגלים ישנים, ופה אני שוב פעם, אני אלך לעולם של ההתמכרויות, וזה מאוד מאוד ידוע שאנשים יכולים להיגמל מהתמכרויות מאוד מאוד קשות, ולהישאר נקיים לאורך הרבה מאוד שנים, אבל אם עכשיו פתאום יש להם איזושהי מצוקה אישית, הרבה פעמים זה מה שיגרום להם לחזור שוב פעם להתמכרות, בגלל שהאוטומטים הישנים בעצם מתעוררים שוב פעם, כי אני כרגע לא פנוי מבחינה רגשית וקוגנטיבית לשים לב למה שאני עושה, ואמרנו, אם אני לא שם לב למה שאני עושה, אז האוטומטים יוצאים. בסדר, תזכרו שתמיד יש, או לא תמיד, אבל הרבה פעמים יכול להיות מצב שיש במוח שלנו תחרות בין אוטומטים, והשאלה היא איזה אוטומט ינצח. עכשיו, ככל שנשקיע יותר ולחזק את האוטומטים הטובים, יש סיכוי שהם יהפכו להיות ברירת המחדל, והם אלה שיקפצו שצריך, אוקיי? זה דורש הרבה עבודה, זה לא פשוט, לצערי. דרך אגב, אני יודעת אם יש פה אנשים בקהל שבאים מתחום הטיפול, אבל מטפלים יודעים עד כמה קשה לשנות הרגלים. הרבה פעמים כשאתה מטפל או מטפלת, כן, ובא אליך מישהו במצוקה, ואתה מנסה לעזור לו לזהות כל מיני דפוסי התנהגות ודפוסים רגשיים ודפוסים מחשבתיים שמכניסים אותו למצוקה הזאת, אתה עובד איתו לשנות את זה, זה עבודה שהיא מאוד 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 לא פשוטה, והיא באמת דורשת הרבה מאוד שימור ותחזוק. זה אתגר מאוד קשה, לשנות התנהגות אצל בני אדם, אחד הדברים הכי מאתגרים שיש. כן, זה רק באמת להזכיר לכם מה שדיברנו קודם, שכשם שאנחנו יוצרים אוטומטים פחות טובים, אנחנו גם יכולים ליצור אוטומטים יותר טובים. ואם כבר הזכרתי את הנושא של טיפול, אז אני רוצה ככה סתם, ממש בקצרה, אני לא אתעמק בזה, כי אני רוצה להשאיר לכם זמן לשאלות, אבל להראות לכם למשל דוגמה איך טיפול בדיכאון יכול לעבוד דרך יצירה של, דרך החלשה של אוטומטים לא טובים ויצירה של אוטומטים חדשים. אז למשל, אם תחשבו על אנשים שסובלים מדיכאון, אחת התיאוריות הקוגנטיביות לגבי דיכאון אומרת שאנשים שסובלים מדיכאון הם אנשים שיש להם נטייה להיכנס למעגלי מחשבות שליליים על עצמם, סוג של אוטומט כזה שהמוח בעצם לומד לייצר מחשבות שליליות, כמו מה שכתבתי לכם פה למעלה, אני אראה לכם פה, אני לא עושה שום דבר כמו שצריך אף פעם, אני חסר תועלת, אוקיי? אז אם אני בן אדם שיש לו את הנטייה להיכנס למעגלי מחשבה האלה, אז אני חושבת אותם, כל היום אני מתעסקת עם המחשבות האלה, והדבר הזה מעורר בי כמובן רגשות מאוד לא נעימים, רגשות של עצב ופחד ועצבנות, שיפוטיות עצמית, כעס כלפי עצמי, חוסר אונים, כל הדברים המאוד לא נעימים האלה. הדבר הזה כמובן מאוד מעייף, עושה המון המון סטרס, וגם הרבה פעמים הופך אנשים להיות אדישים במובן של אין להם כוח יותר, מרוב שהם מתעסקים במחשבות, אז הם נהיים מאוד מאוד פסיביים. קשה להם להתרכז, הם חסרי עניין, התפקוד הקוגניטיבי שלהם יורד, הם נמנעים מפעילויות שונות ואינטראקציות חברתיות, והדבר הזה בעצם מחזק את המחשבות השליליות, ואז הם נכנסים לאיזשהו מעגל שמאוד קשה להם לצאת ממנו, והדבר הזה, אם הוא הופך להיות חזק מספיק, הוא יכול לגרום להתפרצות של דיכאון. בסדר? עכשיו, זאת תיאוריה, תיאוריה אחת, מהרבה תיאוריות לגבי דיכאון, אבל זאת תיאוריה שיש לה השלכות על טיפול. ומטפלים שעובדים לפי התיאוריה הזאת, בדרך כלל מטפלים מעולם שנקרא CBT, טיפול קוגנטיבי התנהגותי. מה שהם בעצם עושים בטיפול זה לנסות לשבור את המעגל הזה על ידי שבירה של הדפוסים המחשבתיים, שזה בעצם האוטומט שמתחיל את כל הכדור שלג הזה. ומה שעושים בתוך הטיפול עם אותם חולי דיכאון, זה קודם כל לגרום להם להיות מודעים למגלי המחשבות האלה, לשים לב שהמחשבות האלה עולות באופן אוטומטי. וברגע שאני מתחיל לשים לב שהמחשבות האלה עולות, אני מנסה
לייצר דפוסי מחשבה אחרים. עכשיו, בהתחלה, זה יכול להיות מאוד טכני ורובוטי, כן? שאתה אומר לבן אדם, כל פעם שעולה לך מחשבה שאתה חסר תועלת, תנסה להסתכל רגע על החיים שלך ולשכנע את עצמך שאתה כן מביא תועלת, כן? שאתה עובד בעבודה משמעותית, שיש לך משפחה שאתה חשוב בשבילה וכו'. ואנשים מתרגלים את הדבר הזה, כן? מקבלים ממש שיעורי בית, והם צריכים לתרגל את ה... קודם כל את הזיהוי של המחשבות, ואחרי זה את העבודה עם לשבור את הדפוסים האלה, ועבור הרבה אנשים הדבר הזה עוזר, הם צריכים לצאת מהמעגלי מחשבות, ולאט לאט בעצם הדיכאון הולך ויורד, ופה אנחנו בעצם מחליפים את האוטומט השלילי באיזשהו אוטומט אחר של מחשבות שהן יותר חיוביות, ופשוט, חשוב לי להגיד, אני לא מלמדת אותם לחשוב שכל היום הכל בסדר והעולם מושלם ואני סופרמן. לא, אני מלמדת אותם לפתח איזושהי ראייה יותר ריאלית של העולם ולהבין שהעולם הוא לא רק שלילי, אלא הוא גם חיובי, אוקיי? והדבר הזה יכול מאוד מאוד לחזק אותם. אז זו דוגמה איך באמת בעולם הטיפולי אפשר להשתמש בשינוי אוטומטים בשביל לעזור לאנשים. כמובן, כל הטיפול בהתמכרויות יושב בדיוק על הדברים האלה של שבירה של אוטומטים, כאמור לא מאוד פשוט. ועכשיו, אם אני שוב פעם חוזרת לנושא של המיינדפולנס, כבר הזכרתי קודם, אז הנה הסכמה שהבטחתי לכם, שבעצם מסבירה מה קורה באותם מעגלים של גירוי תגובה, שאנחנו קשה לנו לצאת להם, בסדר? אז רגע התרחש איזשהו אירוע, והאירוע הזה הוא הגירוי. קרה משהו בעולם, ראיתי מישהו, אמרו לי משהו, שמעתי משהו, לא, איזשהו גירוי, והגירוי הזה מעורר בי באופן אוטומטי וכמעט מיידי איזושהי חוויה פנימית, איזושהי תחושה שיוכל להיות נעימה או לא נעימה. אז אם אני עכשיו באה לעבודה, ועומד שם הבחור שאתמול רבתי איתו, והוא קילל אותי, והוא אמר לי דברים ממש לא נעימים, אז החוויה הפנימית שלי, אני אומרת לכם באופן אישי, כשפורים לי דברים כאלה, אז אצלי למשל הבטן מתכווצת, והשרירים נהיים נורא נורא נוקשים, והנשימה נהיית נורא מהירה, כל התחושות הלא נעימות האלה, בסדר? אז הגוף שלי מתחיל להתכווץ, זה לא נעים לי, ועכשיו נוצרת תגובה פנימית אוטומטית, זה בדרך כלל יהיה איזשהו רגש. עכשיו, הרגש הזה יכול להיות כעס, או פחד, או לא משנה, כל רגש אחר שרלוונטי בסיטואציה. והרגש הזה יוצא ממני פעולה אוטומטית. אז אם נגיד, זה הבן אדם שמעצבן אותי, והבטן שלי מתכווצת ומתחילה לכעוס, יכול להיות שאני אגיד לו משהו לא יפה, או שאני אקלל אותו, או שאני אצעק עליו או משהו כזה. אם מתעוררת בי תחושה של פחד, אולי אני אתחיל לזכות, אולי אני ארצה לצאת מהחדר, לברוח ממנו וכו', אבל כל הדבר הזה קורה, כאמור, בצורה מאוד מהירה ומאוד אוטומטית, ובסופו של דבר, הפעולה שעשיתי, היא בעצמה הופכת להיות איזשהו סוג של גירוי, ואז כל התהליך הזה מתחיל מההתחלה, אוקיי? ואז שוב פעם נכנסים פה לאיזשהו כמו אירוע של כדור שלי, אוקיי? עכשיו, אם אנחנו חושבים על חינוך, כן? שאנחנו מנסים ללמד אנשים איך לשבור את המעגלים האלה, הרבה פעמים אנחנו מנסים להתערב פה בין התגובה הפנימית לבין הפעולה האוטומטית. נגיד, אם תחשבו על ילדים בבית ספר, הילד יוצא לחצר ומישהו מקלל אותו, והוא מרביץ. ואז אומרים לו, כשמכעיסים אותך, אל תרביץ, אוקיי? אז מה שאני מלמדת, זה חשוב, כן? ודאי שזה חשוב, אני מלמדת את הילד בעצם להכניס איזשהו מרווח, איזושהי השהיה בין הכעס לבין הפעולה האוטומטית שהכעס הזה מייצר. עכשיו, מה יפה במיינדפולנס? מיינדפולנס... לא, גם אני שלחתי לו את זה, בדיוק. מיינדפולנס נכנס רמה אחת קודם, ומה שמיינדפולנס מנסה לעשות זה לא לרווח בין התגובה לפעולה, כי התגובה בפני עצמה, הפנימית, הכעס או הפחד, זה כבר אירוע לא נעים בשבילי, אוקיי? המיינדפולנס מנסה להכניס איזשהו מרווח בין החוויה לבין התגובה. זאת אומרת, מנסה לעזור לי לא באופן אוטומטי לתרגם כל חוויה פנימית של בטן מתכווצת או שרירים מתכווצים, או מה שזה לא יהיה, לאיזושהי תגובה רגשית כמו כעס או פחד או מה שזה לא יהיה, אוקיי? אז יש אירוע, מתעוררת חוויה פה, את זה אי אפשר לעצור, זה קורה באופן כמעט מיידי, אבל כאן יכול להיכנס איזשהו מרווח השהיה שנותן לי את האופציה לבחור האם אני רוצה להמשיך בשרשרת, להיכנס לתוך תגובה פנימית אוטומטית. כן, רונית, בדיוק מה שאת כותבת, אנחנו מרווחים בין התגובה הפיזיולוגית לבין הרגשות שמתעוררים, כן? בטן מתכווצת, היא לא בהכרח חייבת להפוך לכעס או לפחד.
לא, היא יכולה לעצור בבטן מתכווצת, וזה זה נגמר, אוקיי? אז אם אני מצליחה להכניס פה את המרווח הזה, אני יכולה בעצם להשתחרר מהשרשרת ולייצר מה שאנחנו אוהבים לקרוא, פעולה חופשית, כן? כי ברגע שאני נכנסת לאוטומט, יש סיכוי מאוד גבוה שבסוף תהיה פעולה אוטומטית. אבל אם אני נעצרת פה, אם אני מכניסה השהיה, אם אני מבינה שהבטן המתכווצת לא חייבת להפוך להיות כעס, אני יכולה לבחור ללכת לכיוון אחר, אוקיי? אני יכולה לבחור לעצור רגע את העיניים, לעשות איזה תרגול של שתי דקות, אני יכולה לבחור לצאת מהחדר, אני יכולה לבחור לגשת לבן אדם ולהגיד לו, תשמע, אתמול רבנו וזה היה מאוד לא נעים, בוא ננסה ליישר את ההדורים בינינו, בסדר? יש לי המון המון אופציות, אבל ההבנה שיש לי המון המון אופציות יכולה לבוא רק אם פה נכנס המרווח. אם המרווח הזה לא קיים, האופציה היחידה שלי זה לרדת פה למטה, להתעצבן עליו, לצוק עליו, לקלל אותו, לטרוק לו את הדלת בפרצוף, ואחרי זה להגיד לעצמי, למה את מתנהגת ככה? הרי מחר אתה צריך שוב פעם לפגוש אותו, מה זה עוזר לך עכשיו שקיללת אותו וטרק לו את הדלת בפרצוף? ואז זה בפני עצמו הופך להיות אירוע, אני אומרת, למה את כזאת שיפוטית כלפי עצמך? למה כל הזמן את חושבת על עצמך כמו חשבות שליליות? למה תמיד זה אשמתך? אולי זה אשמתך, כן? עכשיו, אתם מבינים איך הדברים הולכים ומתפתחים. בסדר? אז פה אנחנו רואים איך המיינדפולנס מתחבר לנו לכל העניין, ואנחנו הגענו לסוף, לפני שאני ככה פונה לדברים שכתבתם לי בצ'אט, אני רוצה להמליץ לכם על סרטון שנקרא, רגע, עכשיו שכחתי לרגע איך הוא נקרא The Backwards Bike, אני אכתוב לכם, אני יוצאת רגע מהשיתוף, אני אכתוב לכם את זה, אתם יודעים מה, אני ממש אהיה נחמדה, רגע, אני אשים לכם לינק לסרטון הזה. זה סרטון שאפשר למצוא אותו ביוטיוב, הוא נקרא The Backwards Bike. הבחור הזה שהראיתי לכם בתמונה, הוא בחור מאוד נחמד, מהנדס, והחברים שלו בעבודה בנו לו מין אופניים כאלה, שכשאתה מסובב את הכידון ימינה, הגלגלים הולכים שמאלה, וכשאתה מסובב את הכידון שמאלה, הגלגלים הולכים ימינה. והוא בעצם מראה בסרטון, או שואל בסרטון את השאלה, האם מרגע שלמדת לרכב על אופניים, אתה יכול ללמוד לרכב עליהם בצורה אחרת, כי לרכב על אופניים זה משהו שהופך להיות אוטומט מאוד מאוד חזק, והוא מראה בסרט הזה שזה אפשרי, כן, הוא מראה שאפשר הרבה פעמים ללכת נגד האוטומטים של המוח, זה אומנם לוקח לו הרבה מאוד זמן, אבל בסוף הוא מצליח, אז זה סרטון נורא חמוד, זה סרטון של איזה 10 דקות, עשוי בצורה אינטליגנטית ומצחיקה ויפה, ומראה בצורה ממש ממש טובה את הכוח, מצד אחד את הכוח של ההרגלים והאוטומטים, אבל מצד שני גם את הכוח שלנו קצת לפרק אותם ולנטרל אותם, אם אנחנו משקיעים בזה את, את המאמץ. בסדר? אז ממש ממש מומלץ. זהו, אז בגדול אני סיימתי, אני הולכת לשים לכם בצ'אט גם, רגע, סליחה, מתבלגן לי. אני רוצה לשים לכם בצ'אט קישורים לפייסבוק שלנו ולאתר אינטרנט שלנו. אם תרצו לקבל עוד תכנים דומים למה שהיה פה בהרצאה. אז הלינק השני זה הפייסבוק שלנו, זה אתר אינטרנט שלנו, או ש... פשוט תחפשו בגוגל, ביוטיוב, בפייסבוק, מרכז סגול למוח ותודעה, ואתם תגיעו לכל מקורות הידע שלנו. ואני רוצה רגע להסתכל על מה שאנשים ככה שאלו אותי תוך כדי, האמת שלא שאלתם המון שאלות, נראה לי שהייתם ממש מרוכזים, אני מקווה לפחות. כן, אז קודם כל, איה, היא כתבה משהו מאוד נכון שרציתי באמת להתייחס אליו, איה כותבת מעבר לכל מה שאמרתי, שהתרבות שלנו באמת כל הזמן מקדשת תגובות מהירות וזריזות, ופחות מקדשת מתינות והשהיה, ואז באיזשהו מקום גם התרבות שבה אנחנו גדלים, ככה קצת מאמנת אותנו להיות אוטומטיים והכל מהר, ואין זמן שנייה לעצור ולנשום. בדרך כלל תחשבו, אנחנו לא נותנים לגיטימציה לדברים האלה. אני אגיד לך, אמרתי לכם שאנחנו עובדים בבתי ספר, חלק מהדברים שאנחנו עובדים עליהם עם מורים, זה להגיד להם, תקשיבו, יש לכם לגיטימציה, אם אתם בכיתה ופתאום קורה משהו עם התלמידים ואתם מתעצבנים, או במהלך היום, זה לחלוטין לגיטימי לעצור לכמה דקות, ללכת רגע הצידה, טיפה לשאול מה קורה איתי, מה אני צריך כרגע, לעצום את העיניים, לעשות קצת נשימות וכו'.
וזה ממש, אותי זה נורא מעציב, שאני כאילו צריכה לתת לאנשים את האישור לעשות את הדברים האלה, כשזה דברים שהם בנפשנו, כן? אז באמת אנחנו כאילו, בכלל לא מודעים לזה שיש לנו את האופציה השנייה לעצור ולשים לב מה קורה. ומה שאיה עוד כותבת, כותבת דברים מאוד חכמים, בגלל אני מקריאה אותם, היא גם אומרת שיש עכשיו באז, מדברים על זה שאולי ההתנהגות האנושית תשתנה כתוצאה מהקורונה. אני נוטה להסכים עם איה שאומרת, שאתם יודעים, אנחנו כאלה יצורים של הרגל, שיכול להיות שעכשיו בחודשים הקרובים אנחנו נורא נשנה את ההתנהגות שלנו, אבל כנראה שמהר מאוד אנחנו נחזור להרגלים הישנים והטובים. אני מקווה שלא. יכול להיות שהעצירה הכפויה שנכפתה כרגע על המין האנושי, עשתה לנו קצת טוב, אבל אני לא רוצה להיות סקפטית, אבל אני קצת סקפטית, אבל אולי המין האנושי יפתיע אותי, אני מקווה. מקווה מאוד. שואלים אותי איך זה עובד נגד מחשבות תורדניות ולא כנגד פעולות פיזיות, אז זה אותו עיקרון, כמו שדיברתי למשל הטיפול נגד חולי דיכאון, גם מחשבות תורדניות זה סוג של אוטומט. מחשבה תורדנית זה מחשבה שעולה באופן אוטומטי, בלי שאני רוצה שהיא תעלה, ובשביל לעבוד עם מחשבות תורדניות, אז שוב פעם, קודם כל צריך לזהות אותן, כי הרבה פעמים אנחנו מקבלים את המחשבות שלנו כאילו שזה המציאות, ולא שמים לב שזה בסך כל מחשבה שעכשיו היא באה, ועוד רגע היא תלך. אז השלב הראשון זה לזהות, הנה באה המחשבה תורדנית, והשלב השני זה ללמוד להסתכל עליה, ולשחרר אותה, ולתת לה לעבור הלאה, ולאפשר למחשבות אחרות להגיע. אז שוב פעם, זה משהו שעושים הרבה בטיפול, וגם במיינדפולנס, במיינדפולנס יש ממש תרגילים שנקראים תרגילים של תיוג מחשבות, שאתה יושב ואתה מפנה קשב למחשבות, ואתה שם לב אליהן, אתה לא מתבלבל איתם, אתה לא נסחף לתוכן, אתה רק שם לב אליהן, באה מחשבה, נותן לה איזשהו שם, שחרר אותה, באה עוד מחשבה, נותן לה איזשהו שם, שחרר אותה, וככה לאט לאט מלמדים את התודעה לא להתאפס בציפורניים במחשבות האלה, שהרבה פעמים הן בפני עצמם גורמות לנו מצוקה מאוד משמעותית. מה עוד שאלו אותי פה? כן, רק היה מישהו ששאל אותי האם זה קשור להתקפי חרדה. אז זה יכול להיות קשור, לא חייב, אבל הרבה פעמים באמת התקפי חרדה זה התקפים שמתעוררים בתגובה לאיזשהו גירוי, שמעורר בנו איזושהי מחשבה או איזושהי תחושה מאוד לא נעימה, ואם אני בן אדם שהוא חרדתי, אז מהר מאוד יכולה להיות איזו אסקלציה שהמחשבה לא נעימה או התחושה לא נעימה, הולכות ומתנפחות, ואני מגיע למצב של התקף חרדה, שאני חושב שעוד רגע אני מקבל התקף לב ואני הולך למות, כן? וגם פה יש ערך גדול להיות מסוגל שנייה לעצור, שים לב מה קורה לי בגוף. כי אפשר, אם אנחנו לרגע עוצרים, גם התהליכים המאוד מהירים האלה, אנחנו יכולים לשים לב אליהם, ואז יותר קל לעצור אותם. זהו, אני חושבת שעניתי לכל הדברים ששאלתם, ואיה כותבת שעצם הנכונות להכיר בכך שמחשבה היא לא מציאות, אלא קריאה אישית של המציאות, זה דורש למידה, נכון? כי אנחנו הרבה פעמים מבלבלים בין המציאות האמיתית לבין המציאות שהמוח שלנו מייצר, המוח שלנו אוהב לספר סיפורים, כן, והרבה מהסיפורים האלה מוציאים איתנו כל מיני אוטומטים לא טובים. אז זהו, אז אני אסיים, כי אני כבר גזלתי 4 שעות מעבר לזמן המוקצה, ואני לא אוהבת לגלוש, יש לי כבוד לזמן שלכם. אז תודה רבה, ושוב, אם אתם רוצים לשמוע עוד הרצאות שלי, אני כאילו, אין לי הרצאות קבועות, מדי פעם אני מבליחה פה ושם בכל מיני ארגונים שמזמינים אותי, אבל אם תיכנסו לאתר שלנו או ליוטיוב שלנו, יש לכם שם המון המון הרצאות שבהם אני מככבת, ולא רק אני, גם החוקרים והחוקרות האחרים אצלנו, שבהם יש דברים מעניינים להגיד, אז אתם ממש מוזמנים לבוא ולבקר. וזהו, ואני מאחלת לכולנו שנשאר בריאים, וגם באמת שנחזור לשגרה, בואו נשתמש בעצירה הזאת, עם כל הדברים הרעים שהיא עשתה, גם אתם יודעים, לקחת אותה למקומות יותר חיוביים, ולא לשכוח מדי פעם לעצור ולנשום.